נתחיל במשחק הראשון? כן. כן, לירוי? כן. מה יש לך בבית, אבל בסדר. מה? למה אתה לא מדבר ולמה לא יודע שצריך רעשים? לא יודע, יאללה בואו ננצח פה. תמתי עליהם גאדג'ט. שירי, לא מאמין. בום. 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 שיט. אוקיי, אני מת. לא, זה לא. אני לא יודע אם מתתי או לא. אוקיי, מתתי. יורא, פשוט תעשה אולטי. לא. יואו, הרגת. אני לא מאמין איזה פוקס. אני צריך להיזהר, יש לו אולטי. מה? תהרוג אותו. יאללה, חבר'ה, אבל שימו לייק וסאב, אנחנו רוצים כבר לעשות לייבים ואנחנו מנסים להגיע ל50 מנויים, אז בבקשה שימו לייק וסאב, תכבדו. ואיך פתתי? לא יודע, אבל גם אני מפתיע. זה לא מכבד, מבטיח. אוקיי, נראה לי... למה הוא שיפרוץ אותו? לא יודע, אבל הפסדנו את זה. אבל בוא נצלח, יש לי אולטי. לא מאמין. אחי, אני באמת גרוע. תעשה עליו אולטי. אוי, לאן? לא יודע. לא, מה, איך יש לו אולטי? חבר'ה, אני לא ממש נדבר את זה במשחק הזה של העצבים. כאילו, שתבינו, עשינו כמה שעות, לפחות. רגע, אבל לראות מה לעשות בעריכה. מה יודע? למה אני תמיד נמצא בנועים? טוב. סייטון את חרא יש לי בבית, לא אמרתי כלום, מי אמר משהו? ג'י, אחי, לא! למה לי היחיד שאין אינטרנט? אוקיי, עכשיו יש לי. שירי עליך מנה אני מראה בום! יואו, נו באמת. יש? כולם שמעני. איזה גבר אנחנו גברים אחי. למה אמרתי גבר אנחנו? מה זה גזר אנחנו? לא יודע, המצאתי את זה הרגע. וואלה אחי, גבר אנחנו. לא. אחי, איזה גבר אנחנו, מבטיח. אני לא מת. יש. ביי. זה ניצחון. חבר'ה, גם תיכנסו למועדון. אני רואה מה איתך. תקשיבו, המועדון הזה יהיה בו הגרלות. יהיה בו דברים. חבר'ה, כנסו למועדון. בואו נצליח איתי גם אחד מת פשוט, התאבד. יש לך מתחזה. ואני מת. אוי, לא, אני לא מת. תלך, מה אתה עושה שם? שמע אחי, ביי. אחי, מבטיח לך שהגאדג'ט שלי הציל אותך. למה, מה הוא עשה? אם הוא לא היה שם, זה היה פוגע בך. יו, 1 HP. בוא נאמר לו ביי. ביי.
שירי ילל. לא, יש. גיגי. חבר'ה! אני קרוב ל-20,000. למה יצאת? מבטיח שזה היה בטעות. תראה אם מחכה. חבר'ה, הנה המועדון. פשוט תכתבו גוד ביי, וזה ימצא לכם. גוד ביי עם דגל ישראל. אבל חשוב דגל ישראל, כי אם בלי דגל ישראל זה לא ימצא לכם. ניסיתי. נכון, תכלס. אם רדי, תומר. יאללה. אני עוד 6 משחקים ב1,000 גביעים עם מנדי. נפל להכיר. לא יודע איך נפל לי הקיר, אבל נפל לי הקיר. מה נפל לך הקיר? נפל לי הקיר, אחי. אתה רואה עכשיו את השכנים כאילו? כן. תגיד להם שלום. שלום לכם, רבותיי ורבותיי! אוקיי, הם שמעו אותי. אחי, אנחנו אמורים לנצח את זה. אוי, לא, אוקיי. עשה עליו אולטי, תעשה עליו את הקאמר. זה הכל באשמת החבר שלנו. כן, באמת, הוא לא עושה כלום. איזה חוצפניקו בנדיטו. חבר'ה. חבר'ה. לירוי, איך אתה? אני בסדר, כי... יופי, חלמית. אוקיי, אני לא, יש לו אולטי. ניצחון בעלי סלי. אוי, לא. זה חבר פי חבר. אימוני. פשוט יאללה זה אתה חייב לנצח את זה. אחי, זה הייעוד שלך. אם אתה מפסיד לו אתה חרה. קאמר! לא, אבול שי וחרפה למשפחה. אני הסתמדת כל הזמן. אני? אתה מרחוק. גם אתה. חבר'ה, רואים אני בפרו. כן, אתם רואים את זה? אל תתייחסו לאלה בסדר כאלה פה. חבר'ה, ואל תתייחסו לגולד שאיפה שהרדי. כאילו איפה שהפליי. אל לא להתייחס, אני בפרו חבר'ה. לא צריך אפילו להתייחס לסירבר. לא צריך להתייחס. תראו, באמת, מתי נעלה ברנקים? טוב, עכשיו משחק אחרון וזהו? יאללה חבר'ה, משחק אחרון. שימו לייק. לא, בהצלחה. יודעים מה? אם אנחנו מפסיקים את זה... לא, אם אנחנו מפסיקים את זה... אז... אם אנחנו מפסיקים את זה, אנחנו שמים לכם עוקב. איך אני? אנחנו מחזירים מנוי, אבל אתם חייבים לעשות מה שביקשנו. אוקיי, סאבסקרייב, מה עוד? להיכנס למועדון. וואי, אם מישהו היה רואה את זה, מה שעשיתי לגריף הזה, הוא היה צוחק, מבטיח. מי מת? אף אחד.
התואר הראשון. לא. כן. לא. באמת? זה לא אמיתי. לא, תחול. טוב, חבר'ה, זה הסרטון של היום, אני ממש מקווה שנהנתם. אז נתראה